מחנות, פיקוד הדרום, כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. מטרתנו היא אחת, ניצחון. לא משנה כמה תהיה ארוכה הלחימה, כמה קשה, אין תוצאה אחרת מלבד ניצחון. נלחם במקצועיות ובעוצמה לאור ערכי צה"ל עליהם חונכנו, ובראשם הדבקות במשימה והחתירה לניצחון. אנו נלחם בסמטאות, נלחם במנהרות, נלחם היכן שצריך. ננקה את האויב המתואב ולא אנו עומדים. לחי הלוחמים, התושבים של בארי, שדרות, נירוז, כפר עזה ויישובי מערב הנגב, ואיתם כל עם ישראל, כולם מביטים בנו כעת. כמוני, גם הם סומכים עליכם ומאמינים בכם. אתם דור הניצחון. כאן קודקוד, תנו למשימותיכם, עקרו בעולם.